שבועות, חג, מתן תורה, פסוקים מספר שמות ומספר דברים. סיפורי ילדים, סיפור ריקי, כותבת יוצרת, ריקי זקן. חג שבועות, שמח. דברים, פרק כף וב. והיה, כי תבוא אל הארץ, ולקחת מראשית כל פרי האדמה, ושמת בתנה. ארץ חיטה ושעורה, וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. ויביאנו אל המקום הזה, וייתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. ואתה, הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה. ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך. שמות, פרק למד דלד. ראשית ביקורי אדמתך תביא, וחג שבועות תעשה לך ביקורי קציר חיטים. מעמד אר סיני, מתן תורה, שמות, פרק יוטט. ויהי ביום השלישי, בהיות הבוקר, ויהי קולות וברקים, וענן כבד על ההר, וקול שופר, חזק מאוד. ויחרת כל העם, אשר במחנה. ויוצא משה את העם, לקראת האלוהים, מן המחנה, והתייצבו בתחתית ההר, והר סיני, אשם כולו. שמות, פרק כף, עשרת הדיברות. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. לא תעשה לך פסל וכל תמונה. לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. זכור את יום השבת לקודשו. כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה ברעך את שקר. לא תחמוד. ויאמר השם אל משה, שא לך שני לוחות אבנים כראשונים, וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת. ויכתוב על הלוחות את דברי הברית, עשרת הדברים. חג שבועות שמח, ערוץ סיפוריקי.